קטרינה יקרה, מתוקה, יפה, מדהימה. אני זכיתי, ממש זכיתי להכיר את טרין בשנה האחרונה לחייה. עוד כשהיא הגישה לנו לתיאטרונטו את המחזה היחיד שלה, להזיז את השמש. זה היה מחזה פשוט מדהים, מצחיק, מרגש, חשוף, פגיע. ואז אחרי זה הזמנו אותה לפרזנטציה, והפרזנטציה הייתה פשוט קסם מהלך. הייתה מקסימה, הייתה אמיתית, הייתה נוגעת, הייתה אמיצה. וזאת טרין שאני הכרתי. אני הייתי בטוח, בטוח ב-100% שהיא תחלים, ושהיא... הייתי בטוח, כי היא מהסוג הזה ש... כמו בסרטים, שמנצחים. והיא פשוט הייתה כל כך מחויבת ליצירה שלה, להצגה הזאת שלה, שהשאירה אחרי ההצגה. זה מדהים. בהזכרה שלה אני שמחתי לשמוע על כל כך הרבה טריניות, כל כך הרבה פנים לטרין, מחברים, משפחה, שהיה להם את טרין שלהם. בשבילי היא הייתה קולגה. למרות שהיא לא סיימה בית ספר למשחק, אבל היא הייתה הכי טובה מכולם, היא זכתה